חבל לך על הזמן, הוא מנבל את הפה כל הזמן. בטח כלואים יותר. לדעתי הם פריחים, הוא עשה אותם פריחים. כל הפיצוחים... תגיד לי, מה... אין לי מושג איפה אנחנו, ואין לי מושג איפה... תגיד, התעוררתי, ראיתי בורקה. ואתה קנית? תביא כבר אחד, איזה נודניק, אלוהים, היה צריך להמציא אותך אם לא היית. אמנון לנצר. אני אגיד לך, תתחיל לנסוע. זה ללא. סע.
תעשה את עצמך, יורם. אתה החוקר הכי גרוע בדברים האלה. כל הבית שלך מלא ספרים על ההיסטוריה הזאת. מה אתה עושה לו חקירות? אתה עושה את עצמך שאתה לא יודע. חמור, הוא למד גיאולוגיה, אבל... אני עושה ספרים של ידיעת הארץ, טיולים, מסוף המאה ה-19 עד המאה ה-20. ספר של אבא של יגאל ידין, של סופיינים. מה כתוב? לא, תראה, אז עוד לא היה, זה מ-1920, לא היה התמקצות כל כך. אבל זה מאוד מעניין, כי דווקא מהשנים האלה... ספר על העלייה השנייה. יש לי שלושה ספרים, כי יצאו ליד יצחק בן צבי. כן, לא אחד ספרים. חדשים? כן. לא, ספר שיצא לפני קום המדינה. אתה ראית, לא ראית אצלי בבית, כי היית פעם אחרונה. מדהים, בונה, זה משהו מאוד... ליד המחשב? יש לי מפה של קווי שביתת הנשק. חנוכת העיר שער מנדלבן וכל זה, עם הר הצופים ומיום הציור של המפה וחתום עליה דוד הלב בן גוריון, הביאו לו את זה לאישור. אז אני ראיתי את המפה באורגינל. החברה של עידן, הבן שלי, היה לה איזה תיק שקשור לנכסי נדל"ן בירושלים משני הצדדים, והיה חשוב לה להראות לבית המשפט איפה היו הנכסים לפני ואחרי 48. אז היא הלכה לגנזך המדינה ומצאה שם את התיק של המפות. תשמע, היא הראתה לי מפה בגודל של 1.5 מטר על 1.5 מטר. איך היא צילמה את זה? אולי יתנו לה לצלם את זה. מה? צילמה את זה? זה העתקות שמש כאלה. איך יש לי את זה בבית? יש לי מנה לצלם לי את זה בהקטנה של 70%. לא, כי בדרך כלל כמה נותנים להיות להוציא את זה לצילום. אתה יודע מה? זה לא שמור מי יודע מה. מסתובב גמל, מסתובב גמל, שעוד לא אכל, שעוד לא אכל, שעוד לא אכל, שעוד לא מה קרה בתל? מה קרה בתל? יא רגע מחזורית.
זרית. הגעתי ולא יצא כלום ממה שציפיתי. תראה, רק זילבר הולך כמו אינטליגנט, כמו מהנדס. הצעתי לו כל מחיר על הכובע, על המצנפת הזאת, לא הסכים למכור. הוא אומר זה חלק מחליפה. הוא לא מוכן, הוא אומר זה חלק מחליפה. יש לו... תדפוק אותו, תקנה כזה באדום. עד לפינה ההיא.
שחרר נעילה!